ב-2005 נגמרת האינתיפאדה השנייה, וישראל נסוגה מעזה. השבר השלישי, אני חייב עוד דקה כדי להעביר את המסר הזה, יהודה גליק הוא פקיד המדינה הבכיר ביותר שמתפטר, היה דובר משרד ממשלתי, ומקדיש את חייו, מתפטר בעקבות ההתנתקות, ומקדיש את חייו לבית המקדש. ומה שיהודה גליק עושה, גם בתשעה באב, בתשעה באב, אתה אומר, לא ידעת, ההתנתקות, סליחה, ויהודה גליק מקדיש את חייו עכשיו, מ-2005, לרעיון הזה של הר הבית, והוא, עם הכישרון שלו, מאגד את תנועות המקדש, כן, לאגרוף. ואומר להם, חבר'ה, תפסיקו לדבר על בית מקדש שלישי, כי זה זבחים ודם ומעיים, ותתחילו לדבר על זכויות תפילה. זכויות תפילה זה דבר שכל שמאלן ליברל יכול להתחבר אליו, כן? ושיח המקדש הופך להיות שיח הזכויות, כן? ואנחנו נשנה את המציאות על ידי הבאת המונים אל ההר, וב-2007, 40 שנה ל-67, ביוני 2007, עולים 40 רבנים להר הבית, לסיבוב, וזה כבר באמת, מ-2007 ואילך, אני אסיים, כן? אנחנו רואים עלייה ישיבתית. עלייה ישיבתית שעולים בקבוצות גדולות עם הרב, מברכים על המים, שוחקים את הסטטוס קבוע, מה אסור לברך על המים, מתחיל איזה חתול ואכבר, שבסופו, בתחילתו המשטרה לא יודעת איך להתמודד עם זה, איזה כלים יש למדינה להתמודד עם הדבר הזה. הממלכתיות מתה, אנחנו גם מאתגרים את המדינה, גם מאתגרים את הרבנים, כן? והדבר הזה מגיע לכדי מה שאנחנו רואים היום, שגם חברי כנסת חילונים מדברים על בית מקדש, כן, לאחרונה, שאפשר לתת דוגמאות מפה עד הודעה חדשה. המשטרה, וזה בעצם הדבר הזה מ-2007 עד היום, כשאני מסיים, באמת מילה אחרונה, קו פרשה, השבר הגדול של 2007 ואילך, אפשר לראות אותו ב-2014-2015, עם מה שקרה סביב המורביטון והמורביטה. נניח שנדבר על זה גם בסיבוב הבא בקצרה.